רבותיי, שלום לכולכם, ערב טוב, תודה רבה לכולם שבאו. האמת שלא הספקתי לתאם עם שי לפני כן, אבל אחרי הדברים הכל כך חמים של פרופסור דודי שוורץ, חשבתי שאנחנו צריכים פשוט כאן לסיים את הערב, לפרוש בשיא, מכיוון שבאמת, תודה רבה על הדברים החמים מאוד של פרופסור שוורץ. ברשותכם, לפני שאני אכנס לנושא המקצועי, שבאמת אין ספק שאת הערב אנחנו מתכוונים לייחד לתחום המקצועי, לתחום של מיסוי דירות מגורים. מיסוי דירות מגורים זה התחום החשוב ביותר לרוב האזרחים, הנכס העיקרי שכולנו מחזיקים זו דירת המגורים שלנו. המס שיוטל עליה או לא יוטל עליה עשוי או עלול להתברר כשאלה משמעותית מאוד, בעלת השלכות כלכליות רבות מאוד. אנחנו עורכי הדין, זה פרק חקיקת המס שאנחנו נזקקים לו יותר מכל, ולכן כמו שהחלטנו הערב הזה אכן יהיה ערב מקצועי. אבל ברשותכם כמה מילות תודה שבכל זאת בהם אני אפתח. ברוך השם, בזכות החונה לאדם דעת זכינו לברך על המוגמר. אני מסתכל, מביט ורואה כאן חברים, אנשי מקצוע מהשורה הראשונה. אני מודה לכולכם על זה שטרחתם לבוא. לפרופסור שוורץ על הדברים החמים, על זה שכמו שאת שי כך גם אותי לעמיתו של דבר הוא זה שהכניס אל החינוך המשפטי עוד בפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן, ולאחר מכן כאן בקריה האקדמית. וכאשר עושים שימוש בביטוי חינוך משפטי, אז באמת כנראה שאין ביטוי הולם יותר בכל הנוגע לפרופסור דודי שוורץ, מכיוון שכפי שאפשר היה לשמוע בין השיטין במילים שלו, הרי שרוחב התפיסה המשפטית שלו היא הרבה מעבר לפן האינסטרומנטלי, הטכני גריידה, ועל זה תודה מעומק הלב. תודה לדוקטור אלעד פינגלשטיין, סגן הדיקן שנמצא כאן, לקולגה שלנו דוקטור לאה פסרמן, ולכל החברים האחרים. תודה לעורך דין מאיר מזרחי, שבהמשך יכבד אותנו בהרצאה שלו בתחום. כמה מילים בשבחה של אכסניה. אכסניה שלנו זאת הקריה האקדמית. הקריה האקדמית זה הבית המקצועי שלי. הקריה האקדמית מוסד אקדמי שחרט על דגלו, המוסד, ההנהגה של המוסד בראשות מר רנן ארטמן, חרטו על דגלם לנסות ולשנות את פני החברה בישראל. פתחו את האקדמיה, את שערי ההשכלה הגבוהה בפני כלל החברה הישראלית, פתחו את ההשכלה הגבוהה והנגישו אותה כבית. בעזרת השם, אני מקווה, אני מאמין בכל ליבי שהתוצרים של הפעילות הברוכה הזאת, אלה הם תוצרים שהחברה הישראלית תהנה ממנה לאורך ימים ושנים, כאשר באמת כל שדרות האוכלוסייה, כל החברה, תהיה שותפה לעיצוב מערכת המשפט כמערכת שהיא מערכת של העם, של הציבור בכללותו. בנימה אישית, אני רוצה להודות להוריי, לאבי דני, לאמי רחל, להוריה של אשתי, לשמריהו ואהובה בן צור, לאשתי היקרה יפית ולילדינו היקרים. תודה לכולכם שבאתם לערב הזה. ואחרון יקר, לחברי לעת, לעורך דין שי אהרונוביץ', על העבודה הפוריה המשותפת, על חוכמתו, על חריצותו הרבה, על הידע המקצועי הרב, שכל אלה אפשרו להגיע לתוצר המוגמר. ועכשיו רבותיי, עד כאן הברכות, ועכשיו אנחנו משמשים מותניים והולכים לדבר על מה שבאמת מעניין את כולנו, וזה מה? דיני מיסים. דיני מיסים, כן, תראו כמה אנשים ברוך השם באו בשביל לעסוק בדיני מיסים. דיני מיסים, מדוע הנושא הזה הוא לעמיתו של דבר, בניגוד לתדמית החיצונית שלו, מדוע הנושא הזה הוא נושא מרתק, מכיוון שהנושא הזה מנקז לתוכו השלכות חברתיות ארוכות ועמוקות, השלכות כלכליות וכיוצא באלו. אבל אנחנו את הערב הזה מקדישים לפן המקצועי, לפן המקצועי החשוב ביותר עבור כולנו, ואלה הם העסקאות בדירות מגורים. העסקאות בדירות מגורים, כמו שאמרנו, אלה הן העסקאות הנפוצות ביותר, הנכס החשוב ביותר שיש על פי רוב לאדם, ולכן השלכות המס שיש בעניינו הן עלולות להתברר כקרדינליות, כמשמעותיות ביותר. ולכן, הערב הזה הדגש שלנו יהיה על הפן המקצועי,
פחות ניתן את הדגש על אספקטים רחבים יותר, חשובים מאוד, שכמובן נתנו אליהם את הדעת בספר, אבל אנחנו בערב הזה עם הפנים אל הפרקטיקה, ועל כך נשים את הדגש. מדי פעם פטור בלא כלום אי אפשר, ולכן מדי פעם נעיר גם איזה שהם הערות, שאולי נקודת המבט שלהם היא רחבה יותר. אדם מוכר דירת מגורים. מה יהיה שיעור המס שיחול עליו? באופן טבעי ומאוד הגיוני, אני אומר כמובן עם חיוך, אין לזה תשובה ברורה. מתקשר לקוח ושואל, מה יהיה שיעור המס שיחול עליי? אין לכך תשובה ברורה. לאמיתו של דבר, ייתכנו שיעורי מס שונים. כנראה שחקיקה ראויה לא ככה הייתה צריכה להיות. כנראה שהיה מן הראוי שהדברים יהיו בהירים יותר ופשוטים יותר, אבל לא כך הם פני הדברים. מה הם האפשרויות? מה המיסוי שיכול לחול? התשובה היא, ישנן שלוש אפשרויות, וזה למעשה משקף את המבנה של הדברים שאני אעסוק בהם. אפשרות ראשונה שבהחלט יכולה להיות, יכול להיות לא עלינו שיהיה מיסוי מלא. מה זאת אומרת שיהיה מיסוי מלא? זה אומר שאף אחת מההקלות ששמורות בחוק בעת מכירת דירת מגורים לא תחול. במקרה כזה דירת המגורים היא כנדלן לכל דבר ועניין ויחול המיסוי הרגיל. אפשרות ביניים היא מה שמכונה בעגה המקצועית חישוב ליניארי מותר, מעין פרס תנחומים שמיד נאמר עליו כמה מילים, והחלק הארי של הדברים שלנו יוקדש ליעד שאנחנו בתור עורכי דין אליו לפחות מקווים לכוון, וזה הפטור ממס, כלומר עסקה שהיא פטורה לחלוטין. אז בואו נתחיל באופן טבעי על שתי האפשרויות הראשונות. אני אדבר בקצרה על האפשרות הראשונה בקצרצרה, מעט יותר על אפשרות הביניים, ואת מרב הזמן נקדיש לרענון מקצועי, לדברים שבסך הכל אני משוכנע שרובנו יודעים ומכירים, אבל לעשות בהם סדר, לרענן את הידע המקצועי של כולנו בנושא הכל כך חשוב הזה של הפטור בעת מכירת דירת מגורים. אפשרות ראשונה, לא עלינו, יכול לקרות שאדם רוצה למכור דירת מגורים והתברר לנו שהדירה הזאת לא זכאית לשום הקלת מס. אם היא לא זכאית לשום הקלת מס, מה זה אומר? זה אומר שדין המכירה הזאת כדין מכירה של כל נדלן אחר, של חנות, של פרדס וכיוצא באלו. ולכן שיעורי המס שיחולו יהיו שיעורי המס הרגילים שחלים בעסקת נדלן בישראל. שיעורי המס הרגילים תלויים כידוע בשאלה מתי נרכשו המקרקעין. אם המקרקעין נרכשו אחרי 2012, אנחנו ב-25% מס. אם המקרקעין נרכשו אחרי השביעי לנובמבר 2001, אנחנו מפצלים את השבח לשני חלקים, חלק 20%, חלק אחר 25%. ואם המקרקעין נרכשו לפני כן, כלומר לפני שנת 2001, לפני השביעי לנובמבר שנת 2001, הרי שאותו חלק שיוחס לתקופה שקדמה לתאריך האמור, ימוסה באיזה שיעור מס? באיזה שיעור מס, רבותיי? בשיעור המס הגבוה ביותר המצוי בפקודת מס הכנסה. כלומר, נכון להיום ב-48%. וכאן תמרור אזהרה בקשה שאני מבקש מכם. אם יש לכם עסקה שכזאת, תמיד לא לשכוח לבחון את אפשרות הפריסה. מה זאת אומרת לבחון את אפשרות הפריסה? זה אומר שלקחו חלק מהשבח שלנו, ככל שהמקרקעין, ודרך אגב מה שאני אומר עכשיו נכון לכל עסקת נדל"ן, לא רק לדירת מגורים, לקחו חלק מהשבח שלנו, החלק שמיוחס לתקופה שלפני שנת 2001, ומיסו אותו באיזה שיעור מס של 48%. אבל יש סיכוי סביר שלאמיתו של דבר אנחנו זכאים לשיעור מס הרבה יותר נמוך. יש סעיף בחוק מיסוי מקרקעין שאנחנו חייבים לזכור אותו, אותו סעיף שמאפשר לבצע פריסה. מה זה אומר לבצע פריסה? לקחת את השבח ולפרוס אותו. לפרוס אותו על פני תקופה שאינה עולה על 4 שנים. עכשיו אני אתן לכם במהירות, מכיוון שאנחנו כאן כולנו עורכי דין, עורכי דין כידוע חיים טוב עם מספרים, עם חישובים, זה ממש מגרש המשחקים שלנו, אז אני אתן דוגמה מספרית בקצרה, פשוטה מאוד. בואו תחשבו על המקרה הבא,
נניח שיש לי שבח בגובה של 400,000 ש"ח, יגיע כנראה חלק גדול ממנו להתמסות בשיעור מס גבוה. נניח שרכשתי באמת לפני 2001, התמסה בשיעור מס גבוה. רבותיי, זאת השומה שאנחנו נקבל אלינו למשרד עם סמל של מדינת ישראל, זאת השומה שאנחנו חייבים לשלם על פי חוק. בחלק ניכר מהמקרים זה יכול להיות סכום לא מבוטל, יכול להגיע למספרים נכבדים. עכשיו תראו את הדבר הבא שהחוק והפסיקה מאפשרים לנו לעשות, הכל כדת משה וישראל, אם רק אנחנו יודעים לבקש. עכשיו תראו מה אני עושה עם 400,000 ש"ח הללו שהתמסו חלקם ב-48%, סכום נכבד. עכשיו תראו מה אפשר לעשות. אפשר לבקש, למרות שהמקרקעין רשומים רק על שם אחד מבני הזוג, ישנה פסיקה שאומרת שאפשר לראות במקרקעין כשייכים למי? לשני בני הזוג. בזה הרגע, במקום להיות עם 400,000 ש"ח, עם כמה אנחנו? עם 200 כבר, עם 200. עכשיו, יש לנו עוד סעיף שמאפשר לפרוס את השבח, שיראו אותו כאילו הוא נוצר על פני 4 שנים, זה אומר שבמקום להיות עם 400, כמו שהיינו בהתחלה, שטיפס למדרגת מס גבוהה, 48%, במקום זה עכשיו אנחנו לכל שנה עם איזה סכום? של 50,000 ש"ח. אם מדובר על מוכר שהוא מגיל 60 ומעלה, בהתאם לסעיף 121 לפקודת מס הכנסה, רואים את כל הרווח שלו כהכנסה מיגיעה אישית, למרות שלעמיתו של דבר זה עסקה עונית, זה אומר שזה יכול להתמסות במדרגות המס הנמוכות ביותר. זה אומר שאפשר במקום לשלם סכום שלא פעם מגיע נניח לכ-200,000 ש"ח, אפשר להגיע במקרה שמעל אדם שהוא כבר יצא ממעגל העבודה, הוא כבר בפנסיה, אין לו בשנים הנוכחיות הרבה הכנסות, יש לו יתרות נקודות זיכוי שלא נוצלו, אפשר לקחת את העסקה הזאת ולהגיע איתה לשיעורי מס נמוכים למדי. תראו, אם היינו חיים בעידן של מערכות מחשוב ומידע זמין ונגיש, אזי זה יכל להינתן לנו באופן אוטומטי, אני אומר כמובן עם חיוך. במילים אחרות, ריבונו של עולם, למה דבר כזה לא יכול להינתן כדבר שניתן מאליו? הרי הנתונים הללו לפחות בבסיסם, בחלקם, אני יודע יש כאן אנשים נכבדים מתוך רשות המסים, שבצדק יאמרו, אבל אבי לא הזכרת את זה שצריך להגיש דוחות כספיים בשביל לעשות את זה. זה נכון, אבל לא צריך להיבהל מהאמירה הזו דוחות כספיים. בדרך כלל זה באמת דבר של מה בכך, אפשר גם בתפסים מקוצרים וכולי. במקום לשלם סכום נכבד, אפשר כחוק לשלם סכום נמוך הרבה יותר. חברים, בבקשה מכם לזכור לבדוק תמיד פריסה. בכל מקרה של חבות במס, לבדוק את האפשרות לבצע פריסה. אבל תמרור אזהרה, אם אתם נמצאים בבית מזכוכית, אל תזרקו אבנים, כמו שאומר הפתגם. במילים אחרות, יש משהו יותר גרוע ממיסוי מקרקעין. מה יותר גרוע ממיסוי מקרקעין? פקודת מס הכנסה. במילים אחרות, אם העסקה שלכם היא עסקה גבולית, שמישהו עלול לטעון שהיא למעשה שייכת למישור העסקי, אז תגידו תודה, תשתו כוס מים, תבלעו את השומה המקורית שקיבלתם, ואל תהיו חוכמולוגים בעסקה גבולית לבקש פריסה. נכון? זה לבוא לנמר, להגיד לו שלום, קוראים לי אבי, מה שלומך היום? יכול להיות שתפסנו אותו ביום טוב, ומאוד יכול להיות גם שלא, אוקיי? אז אלה הם הערות קצרות במקרה של מס מלא. אפשרות הביניים. אפשרות הביניים, נכון? האפשרות הכי טובה שאליה אנחנו נושאים את עינינו זה הפטור. על זה אנחנו נדבר באריכות עוד מעט. אבל אפשרות הביניים היא חישוב ליניארי מוטב. חישוב ליניארי מוטב. בואו נסביר במה מדובר. במסגרת תיקון 76 לחוק, שנחקק בשנת 2014, נכנס לתוקף בראשון לראשון שנת 2014, הוחלט להטיל מס על דירות מגורים. עד אותו מועד, עד תיקון 76, המצב החוקי היה כזה שניתן היה למכור דירת מגורים בפטור ממס פעם בכמה שנים? 4 שנים, כולנו זוכרים את זה, עוד יש לנו זיכרונות טובים ומתוקים. פעם ב4 שנים אפשר היה באופן אוטומטי למכור דירת מגורים בפטור ממס. המחוקק, בצדק, החליט שאין הצדקה לפטור הזה.
מדוע אין הצדקה לפטור הזה? התשובה היא מסיבה פשוטה. בדיוק כמו שפעם בארבע שנים המשכורת שלנו לא נהנית מפטור ממס. בדיוק כמו שרווחי הון בבורסה לא נהנים מפטור ממס פעם בארבע שנים. כך לעמיתו של דבר אין הצדקה להעניק פטור ממס בעת מכירת נכס השקעה כלשהו פעם בארבע שנים. ולכן החליט המחוקק לבטל את הפטור הזה. עכשיו, בדרך קצת ציורית עם חיוך, נתאר את הדברים כך. כך החליט המחוקק בבוקר, אבל בערב, כשהוא הלך לישון, נדדה שנתו. למה נדדה שנתו של המחוקק? התשובה היא מכיוון שהוא אמר לעצמו רק שנייה, חוקקתי אמנם חוק, נניח, בעל גישה סוציאלית, ביטלתי הטבה שניתנת באופן יחסי לבעלי נכסים וכו' וכו', אבל אני פגעתי באופן רטרואקטיבי במשקיעים, נכון? פגעתי רטרואקטיבי במשקיעים, ולכן, בשביל לעדן את הפגיעה הזאת, נקבע החישוב הליניארי המוטב. מה אומר החישוב הליניארי המוטב? החישוב הליניארי המוטב אומר שלוקחים את השבח ופורסים אותו לשני חלקים. עד שנת 2014 פטור, משנת 2014 ואילך חייב בשיעור מס של 25%. זה אותו חישוב ליניארי מוטב. מי זקוק לפרס התנחומים הזה? רק מי שלא זכאי למה? לפטור. אם אנחנו זכאים לפטור, זה יותר טוב מאשר חישוב ליניארי מוטב. אבל בכל זאת, חישוב ליניארי מוטב, זאת בהחלט הטבה משמעותית מאוד לאותם בעלי נכסים, נכסי השקעה, שרכשו את הדירות שלהם לפני שנת 2014. כמובן, מבחינה מתמטית, גובה ההטבה תלוי במועד הרכישה. ככל שמועד הרכישה גדול, רחוק יותר, אזי החלק הפטור הוא גדול יותר, וממילא החלק החייב בשיעור של 25% הוא מצומצם. עד סוף שנת 2017 אנחנו מצויים בתקופה שנהוג לכנות אותה תקופת המעבר. בתקופת המעבר ישנן הגבלות. אני מדגיש, מה יקרה בעזרת השם בראשון לראשון 2018? יוסרו המגבלות. לא להתבלבל, יש כאלה שבטעות חושבים שרק בתקופת המעבר אפשר יהיה לזכות לחישוב ליניארי מוטב. ולא כך הם פני הדברים, לאמיתו של דבר רק בתקופת המעבר יש לנו את המגבלות. מה המגבלות? קל לזכור, שתי מגבלות. מגבלה ראשונה, כמה דירות אנחנו רשאים למכור בחישוב ליניארי מוטב. כמה דירות? שתי דירות, שתי דירות בלבד. מגבלה שנייה, אי אפשר למכור את הדירות הללו לקרוב. משום מה, רשות המסים, כל עסקה עם קרוב, הם בטוחים שיש לנו כאן תכנון מס איום ונורא, ולכן גם אם בסך הכל מכרת את הדירה לאח שלך, שהוא מכיר את הדירה שלך, והוא שילם לך עליה, תבינו תקילים. אפשר להראות שזה מחיר שוק, לא יעזור לנו, לא חל החישוב הליניארי המוטב בתקופת המעבר, על עסקאות בין קרובים. אלא אם כן, אנחנו למעשה עושים את העסקה הזאת בנכס ירושה. אם אנחנו עושים אותה בנכס ירושה, הרי שיש חריג שבמסגרתו, בחלק מהמקרים, אני לא רוצה להאריך, אבל בחלק מהמקרים, יחול החישוב הליניארי המוטב. עוד פעם? אחיין. אחיין לא. אחיין לא נמצא ברשימת הקרובים. דרך אגב, בכל הנוגע לרשימת הקרובים, אני מציע להיות מאוד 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 זהירים, מכיוון שלהשאיר את השכל הישר בחוץ, בצד, פשוט לפתוח את החוק ולראות את ההגדרה באופן מדויק, כי ההגדרה לא הגיונית. היא לא הגיונית מכיוון שלעיתים מי שאני קרוב שלו, הוא לא קרוב שלי, אוקיי? מי שלא הבין את זה מיד, זה בסדר, זה בגלל שהוא חושב ישר, זה מוזר, אם אנחנו קרובים, לכאורה אנחנו קרובים באופן הדדי, אבל לא ככה מפני הדברים בעיני המחוקק של חוק מיסוי מקרקעין. יתרה מזו, יכול להיות מצב שמישהו קרוב שלך לעניין מס שבח, כבר התחבקתם, אתם קרובים, אבל אז לעניין מס רכישה, שמוטל מתכוח אותו חוק, מתברר שאתם כבר לא קרובים, אוקיי? כמובן, אני אומר את הדברים עם חיוך, ולאמיתו של דבר בלי חיוך בכלל. מדוע בלי חיוך בכלל? מכיוון שדיני המס הם עניין מאוד רציני. ראשי על התורה כותב על הפסוק היקום אשר לרגליהם, זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. כלומר, כאשר אנחנו עוסקים בזכות הקניין, אנחנו עוסקים בממונו של אדם, לעתים בפסקי הדין הללו. מי הם אלה שלצערנו נלכדים ונופלים? מי הם אלה שלא זכו לאותו ייעוץ משפטי מלא? התשובה היא דווקא עסקאות בסכומים יחסית נמוכים. דווקא פלח אוכלוסייה שהוא לא פלח אוכלוסייה חזק, הוא זה שנפגע.
ברור לחלוטין שהיה ראוי שהמחוקק פשוט יאמץ הגדרה פשוטה, ברורה אחת, גם למס שבח, גם למס רכישה, אבל אז בצדק ממה אנחנו היינו מתפרנסים, אז אולי יש בעצם שני צדדים למטבע, כך או אחרת לבדוק היטב את הגדרת המונח קרוב. בואו נסיים את הנושא של חישוב ליניארי מוטב בתכנון מס מסוים. תראו, נניח שבאה אליכם משפחה מסוימת שרוצה לבצע עסקת קומבינציה. יש לה מקרקעין שהיא קיבלה בירושה, אפילו מדור הסבא והסבתא וכולי, והם רוצים לבצע עסקת קומבינציה ולבנות דירה, לבנות בניין על גבי המקרקעין הללו. עכשיו, אם הם יעשו עסקת קומבינציה, מתי מועד אירוע המס? התשובה היא מיד. מדוע מיד? מכיוון שמה בעצם זאת עסקת קומבינציה? במסגרת עסקת קומבינציה אנחנו מעבירים לקבלן חלק מהמקרקעין, ובתמורה הוא בונה על החלק שלנו את דירות התמורה. זה בעצם אומר שבזה הרגע ביצענו עסקת נדלן שהיא מחויבת במס מלא. אני רוצה להעיר את תשומת לבכם, שאם הלקוח זה מה שהוא רוצה לעשות, שיבוסם לו. אבל חובה עליכם להעיר את תשומת ליבו לדבר הבא. רבותיי, החישוב הליניארי המוטב משנת 2018 הוא בלי מגבלות, נכון? אז עכשיו תקשיבו היטב לדבר הבא. בעיניי זה דבר פלא, אני לא יודע איך רשות המיסים השאירה את החוק במתכונת הזאת, אבל כך הם פני הדברים. תראו, אם אותה משפחה לא תבצע עסקת קומבינציה שתגרום לאירוע מס מיידי, אם היא תזמין שירותי בנייה והיא תבנה על גבי המקרקעין, באופן טבעי אם נתחיל עכשיו לבנות, מתי נסיים? תנחשו באיזה שנה? 2018, נכון? כלומר, כאשר המגבלות על החישוב הליניארי המוטב כבר יוסרו, ואז אנחנו נוכל למכור כמה דירות בחישוב ליניארי מוטב. מה התשובה? התשובה היא ללא שום מגבלה. ללא שום מגבלה. עכשיו אני רואה פה כבר כאלה מוטרדים, כבר אנשים, אני אומר זה כמובן בחיוך, כן? אנשים אומרים רק שנייה, זה שומה צריך לדווח עליה למי? לפקיד השומה, למס הכנסה, אם קראו כמה דירות, זה עסקי וכולי, אז לא לדור. אז מקסימום להעביר במתנה לדור הנכדים, או לילדים, חלק מהמקרקעין, עוד בכלל לפני שזה מבשיל לכדי דירה, ואז כמה מוכרים יהיו לנו? הרבה. ברגע שיהיו הרבה מוכרים, וברגע שמדובר בקרקע שהתקבלה בירושה, יהיה קשה מאוד לראות בזה פעילות עסקית, ואת כל הדירות הללו אפשר יהיה להעיף בחישוב ליניארי מותר. עכשיו תראו, אם הייתי רוצה להגיע אתכם, ואת הסטודנטים מדי פעם אני מייגע בזה, הייתי אומר את הדוגמה הבאה, בואו נניח שהקרקע הזאת נרכשה ב-1960 על ידי הסבא, ובואו נניח שהמשפחה הרוויחה איזה סכום אתם רוצים, תפנטזו מצידי איזה מספר, 100 מיליון, 100 מיליון שיהיה, אוקיי? עכשיו בואו נבצע חישוב ליניארי מוטב. מה אומר החישוב הליניארי המוטב? אנחנו לוקחים את כל שנות ההחזקה בנכס, נכון? כל שנות ההחזקה בנכס 58 שנה, כאשר זה יהיה החלק של המכנה, ובמונה אנחנו נשים את השנים שבהם החזקנו אחרי שנת 2014. 4 שנים, אוקיי? עכשיו תכפילו את ה-100 מיליון, אוקיי? מספר פנטסטי. תכפילו אותו בשבר הזה, זה אומר שהחלק החייב במס, כמה הוא? זעום. הוא קטן למדי, ואותו תחייבו ב-25%, אחוזים בודדים. אחוזים בודדים. במילים אחרות, כל אחד והשקפת עולמו, אבל סימן שאלה האם בעל הבית פה לא קצת השתגע. סימן שאלה האם כאן, עם כל הרצון שאפשר בהחלט להבין אותו, והוא בהחלט ראוי לא לפגוע באופן רטרואקטיבי במשקיעים, סימן שאלה האם לא ניתנה כאן איזושהי הטבה רחבה יתר על המידה. הרי אותה משפחה בשנת 2014, מה היה להם? היה להם דירות? התשובה היא לא, היה להם רק חול וחול, אוקיי? ובכל זאת אנחנו מאפשרים להם לקחת את הנכס הזה ולהפוך אותו לדירת מגורים ולהתמסות עליו בחישוב הליניארי המותר. מה היקף ההטבה שהעברנו כאן לפלח אוכלוסייה חזק? סימן שאלה. בספר ניסינו לאמוד את הסכומים
קשה מאוד לאמוד את הסכומים, מינהל הכנסות המדינה לא יודע להשיב תשובות לדברים הללו, ובאיזה פלח אוכלוסייה מדובר? פלח אוכלוסייה חזק. תראו, החוק לפני תיקון 76, פעם בארבע שנים אפשר היה למכור דירה בפטור ממס, נכון? אז אם נניח אדם יש לו, לצורך הדוגמה, נניח שיש לו 20 דירות מגורים, כמה שנים, הקדוש ברוך הוא היה צריך להאריך ימיו בטוב, כמה שנים? 80 שנה הוא היה יכול למכור את כל הדירות הללו בפטור. מה עשה המחוקק בתיקון 76? בתיקון 76, באבחת קולמוס, המחוקק פטר את כל השבח עד שנת 2014. האם מישהו בכלל יודע לאמוד מה גובה ההטבה שניתנה כאן? סימן שאלה, תראו, אתם יודעים, כאשר רוצים לעלות קצבאות לנכים בעוד 500 שח, עוד 1,000 שח, יש דיונים ודיוני דיונים וכיוצא בזה, וכאן מהלכים כאלה עוברים כמעט ללא שיח ציבורי, ולאמיתו של דבר, על זה עיקר הביקורת שלנו. אם הציבור ידון, יהיה מודע להשפעות של החקיקה הזאת ויחליט שהוא רוצה אותה, זה בסדר גמור. אבל איכשהו העניינים הללו עוברים מתחת לרדאר וכמעט ולא מתקיים בעניינם דיון ציבורי ראו. יש כאן דוגמה לחישוב ליניארי מוטב, בואו נדלג על זה, מי שירצה אני אשלח את המצגת ואז הוא יוכל גם לראות את הדוגמה. עכשיו אנחנו יכולים לנשום לרווחה ולהתחיל לדבר על מה שאנחנו באמת רוצים להגיע אליו, וזה מה? זה הפטור ממס בעת מכירת דירת מגורים. הפטור ממס בעת מכירת דירת מגורים. תראו, הפטור הזה מוסדר בפרק 51 לחוק. פרק 51 לחוק, אחד מפרקי חקיקת המס החשובים במדינת ישראל. חקיקה די סבוכה, בואו ננסה להתבונן עליה מלמעלה, לעשות לכולנו סדר. תראו, בסך הכל אנחנו צריכים לבדוק בפרק הזה שלושה דברים. שלושה דברים. דבר ראשון, יש תנאים מקדמיים. אנחנו צריכים לראות שכל התנאים המקדמיים הללו מתקיימים. לאחר מכן, אנחנו צריכים לראות שאחת מעילות הפטור שקבועות בפרק מתקיימת, אחת מעילות הפטור, ובסוף יש בפרק, הדבר השלישי שאנחנו צריכים לבדוק, יש בפרק שתי מגבלות, צריך לראות שלא נפלנו חלילה לאחת משתי המגבלות הללו. עכשיו מה שנעשה זה יהיה את הדבר הבא. אני בקצרה אזכור לפניכם את הפרטים של הדברים הללו, של שלושת הדברים שאותם סיכמנו, שאותם צריך לבדוק, התנאים המקדמיים המצטברים, עילות הפטור העיקריות ושתי המגבלות, נזכור אותם באופן פרטני אבל מלמעלה, נתבונן בזה ממעוף הציפור, ולאחר מכן נרד קצת יותר לפרטים וניתן יותר הערות ויותר תמרורי אזהרה על הדברים הללו שלפנינו. אז התנאים המקדמיים, התנאים המקדמיים, הגדרת הנכס. הנכס הנמכר חייב להיות דירת מגורים מזכה. דירת מגורים מזכה, תשימו לב, גם בשביל חישוב ליניארי מוטב, הנכס חייב להיות דירת מגורים מזכה. אם הוא לא דירת מגורים מזכה, אזי אנחנו לא זכאים לא לפטור שבו אנחנו עוסקים, ולא לחישוב הליניארי המוטב שעליו דיברנו קודם לכן. לאחר מכן, הכרחי שנמכור את כל הזכויות שיש לנו בנכס, את כל הזכויות שיש לנו בדירה. מה זה אומר? זה אומר שאם יש לנו לדוגמה חצי דירה ואנחנו מוכרים אותה, עמדנו בתנאי הזה, כן או לא? כן, כי מכרנו את כל הזכויות שיש לנו בנכס. אבל אם יש לנו דירה ואנחנו רוצים להפוך אותה למשרד עורכי דין ולכן מכרנו מחצית ממנה לשותף שלנו, מכיוון שלא מכרנו את כל זכויותינו בנכס, הרי שאנחנו לא זכאים לפטור. לאחר מכן, תנאי מקדמי מצטבר נוסף, חובה עלינו להגיש בקשה לפטור. רשות המסים היא לא יועץ המס שלנו, אנחנו צריכים באופן פוזיטיבי לנקוב בפטור המבוקש ולהגיש בהצהרה, בית מילוי המשך, להגיש את הבקשה. חזקת התא המשפחתי. מה אומרת חזקת התא המשפחתי? אומרת, וכאן חובה עלינו בתור עורכי דין, בא אלינו לקוח, שאנחנו שואלים אותו כמה דירות יש לך. אנחנו שואלים אותו מתי לאחרונה מכרת דירה בפטור ממס. לתומו, הוא יכול לחשוב שהוא זה רק הוא. אבל לא כך הם פני הדברים. יש את חזקת התא המשפחתי שאומרת, יראו מוכר בן זוגו וילדיו הקטינים כמוכר אחד, אוקיי? כמוכר אחד. ולכן לצורך כל ענייני הפרק שלנו צריכים לבדוק מה המצב אצל המוכר, בן זוגו וילדיו הקטינים. חזקת התא המשפחתי. מיד נדבר על זה, מיד נדבר על זה.
תושבות בישראל. המוכר חייב להיות תושב ישראל, או שאין לו דירה בארץ המושב שלו, ויש מגבלה של סכום עד כ4.5 מיליון פטור, מעל זה חייב. כתבתי את המילה כן, מכיוון שהסכום הזה עובר תיאום למדד, ולכן הסכום המדויק הוא משתנה בהתאם למדדים. מה קורה אם עברנו את התקרה? התשובה היא חישוב ליניארי מוטב. זה מה שיחול עלינו מעל התקרה. אז אם כך, אלה הם שורה של תנאים מצטברים שכולם צריכים לחול. אחרי שסימנו V על כל התנאים המקדמיים הללו, אנחנו צריכים שתתקיים אחת מעילות הפטור. אחת מעילות הפטור. עילת הפטור העיקרית שנותרה בחוק אחרי תיקון 76, זאת הקבועה בסעיף 49(ב)(2) לחוק, זאת החלה בעת מכירת דירת מגורים יחידה. דירת מגורים יחידה אפשר פעם בשנה וחצי למכור בפטור ממס. זאת העילה העיקרית. לאחר מכן, עילה חשובה מאוד, דירת ירושה. דירת ירושה יש לה פטור מיוחד בסעיף 49(ב)(5). 49(ה) רבתי, סעיף בעל גוון סוציאלי, נועד לאפשר למעמד הביניים למכור שתי דירות קטנות יחסית על מנת להשתדרג לדירה שלישית גבוהה יותר. מכיוון שזה סעיף דרך אגב שניתן לנו פעם בחיים, באמת סעיף שראה לנגד עיניו את מעמד הביניים, לאפשר לו פעם בחיים למכור שתי דירות ולהתקדם קדימה, ומכיוון שהסעיף הזה, אני אומר את זה בחיוך, מכיוון שהוא נועד לטפל במעמד הביניים והוא בעל גוון סוציאלי, לכן הוא כמעט ולא רלוונטי, הוא כמעט ולא חל הסעיף הזה, ולכן אני לא אדבר עליו בכלל, הוא כמעט אות מתה, הוא יקום לתחייה אחרי שנת 2018 בעזרת השם, הוא כמעט לא רלוונטי מכיוון שהתקרות שבו הן לא עדכניות, הסכומים הם סכומים מזעריים, הם נקבעו בעבר והם מוצמדים למדד, אבל הם לא משקפים את עליית ערך הריאלי של דירות מגורים. בנוסף, אם עברנו את התקרה הנמוכה בלווה, אחי, תשימו לב, דירות יוקרה, התקרה היא 4.5 מיליון. כאן התקרה היא קרובה לבין 2-2.5 מיליון, אוקיי? כלומר, התקרה מראש נמוכה הרבה יותר. עברנו את התקרה, מה יחול עלינו? לא יחול עלינו חישוב ליניארי מוטב, כמו שחל במקרה של עברנו את התקרה בדירת יוקרה, אלא מה שיחול עלינו זה מיסוי מלא. כלומר, קיבלנו את המכה עם הפטיש בראש. והדבר האולי המצחיק ביותר, זה שאיכשהו בתיקון 76 המחוקק לא שם לב שבארבע השנים הללו, בין 2014 ל-2018, הסעיף הזה פשוט לא חל. למה הוא לא חל? כי בהוראת המעבר נקבע שבשביל לזכות לפטור, אני לא רוצה פה להאריך, אבל בשביל לזכות לפטור שבסעיף 49(ב)(2) שאנחנו נזקקים ליישום שלו, אגב 49(ה), צריך שבראשון לראשון 14 כמה דירות יהיו ברשותנו? אחת בלבד. כתוצאה מההוראה הזאת, סעיף 49(ה) הוא כמעט אות מתה, ולאמיתו של דבר, יותר מכל, אני אומר את זה, מכיוון שזה אולי מצביע על חוסר הערנות, חוסר המכוונות של גורמים בוועדת הכספים, של גורמים אולי לוביסטים שפעלו שם, בכלל לאינטרסים של מעמד הביניים, מכיוון שמישהו נרדם שם. אגב, סעיף 49(ה) הוא בכלל לא שם לב לזה, הוא לא שם לב לזה מכיוון שבאופן טבעי, ואני שוב, אני לא רוצה פה להעמיד איזה שהם פנים של איזה שהם פני צדקן, כולנו באופן טבעי יש לנו לקוחות, אנחנו חובה עלינו לדאוג ללקוחות שלנו, והלקוחות המבוססים באופן טבעי מעסיקים אותנו רבות, היו מכוונים לדירות יוקרה ולעניינים מהסוג הזה, 49(ה) נשמט וכמעט ולא נידון. 49(ז)(1), עילת הפטור האחרונה בפרק שלנו, נסגיר אותה בקצרה. אם אנחנו דיירים בבית משותף ואנחנו רוצים לעשות עסקה בזכויות הבנייה, סליחה, לא בזכויות הבנייה, אלא בזכויות שיש לנו ברכוש המשותף, הרי שניתן לנו במסגרת 49(ז)(1) אפשרות, כלומר, אם נניח יש עוד זכויות לבנייה בבית המשותף, ואני דייר הקומה השנייה, אין לי מה לעשות עם הזכויות הללו. הדייר בקומה האחרונה יכול להיות שיבנה על הגג, הדייר בקומה התחתונה יכול להיות שירחיב לעצמו מרפסת כלשהי. אבל לי, אני שגר באמצע, אין מה לעשות עם הזכויות הללו. אם אני אמכור אותם לאחד משכניי, אזי יש פטור מיוחד 49(ז)(1) שמאפשר לנו פטור עד מחצית משווי הדירה לקבל פטור בגין העסקה הזאת. חשוב מאוד לזכור את הסעיף הזה.
אז אם כך, מה יש לנו בפרק חמישי אחד לחוק? יש לנו תנאים מקדמיים, רשימה של תנאים מקדמיים, יש לנו עילות פטור עיקריות שאחת מהן צריכה להתקיים, ויש לנו שתי מגבלות. מהם שתי המגבלות? מגבלה ראשונה, דירת מתנה. אם הדירה שאנחנו מוכרים התקבלה במתנה, הרי שאנחנו צריכים להמתין. כמה זמן אנחנו צריכים להמתין? תלוי. אם עשינו בדירה, אנחנו צריכים להמתין או 3 שנים או 4 שנים. אם עשינו בדירה שימוש דרך קבע מאז שקיבלנו אותה, זה פחות מריח כתכנון מס, לכן משך ההמתנה יהיה קצר יותר, 3 שנים. ואילו אם נדרשנו, אם לא עשינו בדירה שימוש דרך קבע, הרי שזה מרגיש יותר כתכנון מס, ולכן פרק הזמן הוא ארוך יותר, 4 שנים. זה 49 ו'. 49 ז', מגבלה, אם התמורה שקיבלנו הושפעה מקיומם של זכויות לבנייה נוספת. במקרה כזה, הרי שככלל, סכום שווי הדירה הוא זה שיזכה לפטור, ואילו המרכיב בגין הזכויות לבנייה נוספת, הוא ימוסה. יש ב-49 ז' גם תקרה מסוימת שמאפשרת לקבל גם פטור חלקי בכפוף לתקרה, היא מאפשרת לקבל פטור גם על מרכיב זכויות הבנייה. רבותיי, תראו, זאת התמונה מלמעלה של הדברים שאותם עלינו לבדוק. אני עכשיו רוצה, בזמן הקצר יחסית של רשותי, קצת לתת דגשים. קצת לתת דגשים בדברים הללו, ובזה אנחנו, נסיים. קודם כל, הגדרת הנכס, דירת מגורים. תשומת לבכם, הנכס הנמכר חייב להיות דירת מגורים מזכה. דירת מגורים מזכה. דירת מגורים מזכה, בואו תראו את ההגדרות המצטברות למונח הזה. ההגדרה מתחילה בסעיף 1, ההגדרה של המונח דירת מגורים. דירת מגורים היא דירה או חלק מדירה שבנייתה נסתיימה והיא בבעלותו או בחכירתו של יחיד, ומשמשת למגורים או מיועדת למגורים לפי טבעה, למעט דירה המהווה מלאי עסקי לעניין מס הכנסה. מה זה אומר? קודם כל, חלק מדירה כמוהו כדירה. תזכרו את זה, כל מיני תכנוני מס שמעבירים חלקיקי דירות לרשות אנשים, תכנוני המס הללו עלולים לעלות לנו ביוקר, מכיוון שחלק מדירה כמוהו כדירה. פסק דין יעקב מסטי מדבר על אדם שקיבל 1/72 מדירת מגורים, הוא אפילו לא ידע מזה, הוא קיבל בירושה, אשתו קיבלה בירושה, היא מקרובת משפחה הררית, רחוקה, זה היה שווה בסך הכל 1,800 ש"ח. אתם יודעים אבל כמה זה עלה לו? זה עלה לו יותר מ-900,000 ש"ח. איך הגיעה הקטסטרופה הזאת? התשובה היא כתוצאה מכך שהוא מכר את הדירה האמיתית, היחידה שלו, דירה שהוא בנה במו ידיו, בזיעת אפיו, אדם שבסך הכל לא איש צעיר, והשקיע בדירה הזאת רבות, ואז הוא ביקש פטור בגין דירה יחידה, ואמרה לו רשות המיסים, אדוני, כמה דירות יש לך בשעה טובה ומוצלחת? 2. למה? כי חלק מדירה כמוהו כדירה, ולכן אתה למעשה לא זכאי לפטור בעת מכירת דירתך היחידה. אני מודה שאני מתקשה איך בבית משפט מחוזי אישרו פסק דין שכזה. בסופו של דבר בעליון דברים השתנו, אין פסק דין על זה בעליון. הפרקליטות הבינה שזה תיק לא ראוי, אבל זה פסק הדין במחוזי מזעזע. החוק שונה, בחלק ניכר מהמקרים קטסטרופה כזאת לא יכולה לקרות, אבל עדיין יש מקרים שדברים כאלה יכולים לקרות, ולכן להיזהר, לזכור היטב, חלק מדירה כמוהו כדירה. נדרש שהסתיימה הסתיימה הבנייה. מה זה אומר הסתיימה הבנייה? זה אומר שאם קנינו דירה מקבלן, קנינו דירה על הנייר, ולא, אין לנו שום דירת מגורים אחרת, מעולם לא מכרנו דירת מגורים בפטור ממס, האם נמכור את הדירה הזאת, האם נזכה לפטור, כן או לא? התשובה היא לא. מדוע לא? מכיוון שהנכס הוא לא דירת מגורים. דירה על הנייר היא לא דירת מגורים לעניין מס שבח. לעניין מס רכישה, כן. לעניין מס שבח, לא. הדירה חייבת להיות ברשות יחיד ולא ברשות תאגיד. הדירה לא מהווה מלאי עסקי. טוב, זה ברור, אם זה מלאי עסקי, אנחנו מצויים בכלל איפה? בפקודת מס הכנסה. והדירה משמשת למגורים או מיועדת למגורים לפי טיבה. משמשת למגורים בפועל או מיועדת למגורים לפי טיבה. ما
מה זאת אומרת מיועדת למגורים לפי טבעה? זה אומר שיש מקלחת, שירותים, מטבחון, זה מיועד למגורים לפי טבעו, הנכס הזה הוא דירת מגורים. שני פסקי דין בהקשר הזה, פסק דין אחד מחמיר, רואה חשבון איבגי, חשב שהוא עושה עסקה נפלאה, קנה דירה, פיצל אותה לשלוש יחידות, הזכיר אותה לשלושה סוחרים. לימים הוא מכר את הדירה הזאת כיחידה אחת לקונה אחד. נפסק שכמה דירות יש לידידנו רואה חשבון איבגי? שלוש דירות, אוקיי? שלוש דירות זה כמובן כואב, אוקיי? נבחן הנכס כפי שהוא, as is, במועד המכירה. פסק דין מקל, בואו נהיה גם עם טעם טוב בפה, פסק דין רחל מנחם. פסק דין רחל מנחם על מה מדבר? מדבר, אני קצת אפשט את העובדות, מדבר על המקרה נניח הבא, גברת רחל מנחם קיבלה בירושה 10% מבניין שיש בו 10 דירות. היא מכרה את חלקה. היא מכרה את חלקה, ואז היא תעוררה השאלה, היא אמרה, רק שנייה, אם יש בבניין 10 דירות ויש לי 10%, אז בסך הכל מה מכרתי? דירה, מכרתי דירה. אמר לה המנהל, גברת מנחם, אני בוודאי שאני אתן לך פטור ממס, אבל על מה אני אתן לך פטור ממס? התשובה היא על עשירית. למה על עשירית? מכיוון שאת בעלים במושה. יש לך 10% בכל גרגר וגרגר, זה אומר שכמה דירות יש לך? 10 דירות. בשעתו אפשר היה לקבל אותו פטור פעם ב4 שנים. אין שום בעיה, תפסת אותי ביום טוב, תבחרי איזה דירה מבין ה10 שאת רוצה, אנחנו ניתן לך עליה 10. העניין הגיע לבית המשפט העליון. בית המשפט העליון בפסק דין שבמובנים מסוימים הוא מפתיע. בא בית המשפט העליון אמר שמבחינה כלכלית, מהותית, אם יש לך 10% מבניין שיש בו 10 דירות, אז זה שקול לדירה. אני שומע במקרה הזה, היו יכולים לעשות פירוק שיתוף לפי חוק המקרקעין, ומכיוון שהם היו יכולים לעשות פירוק שיתוף, נראה אותם כאילו שהם עשו. בקיצור, מחשיבים אותה בהתאם לתמונה הכלכלית, מחשיבים אותה כאילו ברשותה דירה אחת בלבד, והכל זוכה לפטור. זה פסק דין קצת מפתיע, מה זאת אומרת, היה יכול לעשות פירוק שיתוף. כלל בסיסי בדיני המס זה שנישום נתפס לא על מה שהוא היה יכול לעשות, אלא על מה שהוא ביצע בפועל, ביצע בפועל, מה זאת אומרת היה יכול לעשות? יש לי חברה, הייתי יכול לפרק אותה, אין לי חברה, הייתי יכול להקים חברה, וכו' וכו'. אבל פסק דין מקל, פסיקה מקלה, אנחנו לא נוהגים להתווכח, זאת הפסיקה המקלה, זה פתח ללא מעט תכנוני מס. בהתאם להגדרה הזאת, אדם שנניח יש לו דירת מגורים, יש בה מקלחת שירותים ומטבחון, והוא מזכיר אותה למשרד עורכי דין, הנכס הזה הוא דירת מגורים. אז מה, האם נכס כזה יזכה לפטור ממס? המחוקק לא נחה דעתו מזה, ולכן הוא מוסיף עוד נדבך להגדרה. הנכס הנמכר חייב להיות דירת מגורים מזכה. מה זה אומר דירת מגורים מזכה? דירת מגורים מזכה זה אומר דירת מגורים שמשמשת בעיקרה למגורים פרקי זמן משמעותיים. תשימו לב, משמשת בעיקרה, זה אומר לא רק למגורים, אפשר להשתמש בה גם להקצות חדר אחד למשרד וכיוצא באלו, אבל בתנאי שעיקר השימוש, עיקר השימוש יהיה למגורים. יהיה למגורים. איזה פרקי זמן? 80%, 4/5 מהתקופה שבשלה מחושב השבח, או 4 שנים שקדמו למכירת הדירה. תשימו לב, 4 שנים שקדמו למכירת הדירה, זה אומר שניתן להכשיר לעתים שרץ. כלומר, אם יש לנו לקוח שאנחנו יודעים נניח שיש לו דירה, שהוא מסתיר אותה למשרד עורכי דין, אם אנחנו לא נציע לו שום הצעה, כשהוא ימכור את הנכס הזה, הנכס הזה יהיה דירת מגורים מזכה, כן או לא? התשובה היא לא. אבל עצה מאוד פשוטה, בסך הכל תפנה את עורכי דין, תן 4 שנים לאנשים להתגורר במקום, ואז ממילא הנכס יהפוך להיות דירת מגורים מזכה. אז אם כך זה הנדבך הנוסף, הנכס הנמכר חייב להיות דירת מגורים מזכה. חייב להיות נכס שמשמש בעיקרו למגורים פרקי הזמן שעליהם דיברנו. כנהוג במחוזותינו, אחרי שהמחוקק קובע את ההוראה הזאת, הוא קצת נבהל, אפשר לראות את חותם היד של לוביסטים מסוימים, שמתחילים לפעול, ואז אומר המחוקק, לעניין הגדרה זו, יראו תקופה שבה לא נעשה בדירה שימוש כלשהו, או תקופה שבה שימשה הדירה לפעולות חינוך, לרבות פעוטון או דת, כפי שקבע שר האוצר וכולי, כתקופה שבה שימשה הדירה למגורים, כלומר אנחנו מתחילים לשחק בכאילו, אדם שיש לו דירת יוקרה, תושב חוץ בארץ, הדירה עומדת ריקה, אז מה, הוא לא יקבל פטור? מה פתאום? היעדר שימוש כמוהו כשימוש.
והאפשרות השנייה, אם הדירה שימשה לצורכי חינוך, לרבות פעוטון או דת, יש תקנות בהקשר הזה, צריך לראות שבאמת עומדים בתקנות. הפסיקה נוקטת בגישה, מחמירה. הגישה של הפסיקה היא מפרשת את המונח שימוש למגורים כמשמעות הביטוי בשפת בני האדם, כלומר מגורים במובן של חיי היום יום. ולכן שימוש בדירה כדירת נופש או לשימושים אחרים לא נחשב שימוש למגורים. תשומת לבכם, התנאי שדיברנו עליו עכשיו, הגדרת הנכס כדירת מגורים מזכה, התנאי הזה נדרש גם כאשר אנחנו עוסקים בחישוב ליניארי מותר. גם אז הדירה חייבת להיות דירת מגורים מזכה. כל התנאים הבאים שנתייחס אליהם, אלה הם תנאים שמתייחסים למקרה שלנו של הפטור, אולי למעט הנושא הזה של חזקת התא המשפחתי. אמרנו, כבר הזכרנו, חזקת התא המשפחתי, רואים מוכר בן זוגו וילדיו הקטינים כמוכר אחד. זה אומר שאם הבת הקטנה בוכה בלילה ואתה בא אליה ואומר לה, נשמה, למה לבכות, תירגעי, אבא ירשום על שמך דירת מגורים בטאבו, ומחר אתה באמת הולך ורושם על שמה דירת מגורים בטאבו, ואז כשהמנהל מזמין אותך לדיון ואומר לך, יש לך, אתה מרובה דירות, אתה אומר לו, כבודו, הנישום מסיים היום את הגן בשעה אחת, בוא תדבר איתו, רשמתי בטאבו, זה שייך קניינית, לא, וכיוצא באלו, לא יעזור. חזקת התא המשפחתי, רום מוכר, בן זוגו, דרך אגב, בן זוג כולל גם ידועים בציבור, במשמע, פסק דין עליזה לבנון, וילדיו הקטינים רואים אותם כמוכר אחד, אירועים שקדמו להקמת התא המשפחתי לא יילקחו בחשבון. תשימו לב, לפי לשון החוק, אפשר היה לומר, אין כאן איזושהי הגבלה מרגע הנשואים ואילך וכולי, אפשר היה להכיל את ההוראה הזאת באופן רחב יותר, אבל לא כך הם פני הדברים. בית המשפט, פרשנות תכליתית, צמצם את התחולה של הסעיף רק לאירועים שמתרחשים במסגרת חיי התא המשפחתי. מה הדין? מישהו העיר כאן מקודם, מה הדין? יש הסכמי ממון. התשובה היא, בית המשפט העליון שינה את דעתו בנושא הזה. בעבר, פסק דין על מרי עברי, בית המשפט העליון קבע שחזקת התא המשפחתי גוברת על הסכמי ממון. אבל פסק דין יגאל שלמי, מהפכה. בית המשפט העליון קבע שהסכמי ממון גוברים על חזקת התא המשפחתי. בתנאי, שני תנאים. תנאי ראשון, יש הסכם ממון. תנאי שני, ובעיניי הוא התנאי החשוב יותר, הסכם הממון נוהגים על פיו בפועל. בפועל יש הפרדה רכושית אמיתית בין בני זוג. לתשומת לבכם, שתי הערות. הערה ראשונה, הנסיבות של פסק דין שלמי הם כאלה שהסכם הממון נחתם קרוב מאוד לעסקה, אוקיי? אם הייתי רוצה להתנסח בציניות, הייתי אומר אולי אפילו לכבוד העסקה, אוקיי? אבל אנחנו כמובן לא ציניים. הסכם הממון נכתב סמוך לעסקה. זה אומר עבורנו כעורכי דין, אם באים אלינו לקוחות ומתברר לנו שיש ביניהם הפרדה רכושית, אבל אין הסכם ממון, אפשר עדיין לפני העסקה ללכת ולחתום על הסכם ממון, ולאור הנסיבות של פסק דין יגאל שלמי, למרות שסביר מאוד להניח שרשות המיסים לא תראה בתיק הזה את המקרה המובהק הראוי, אבל סביר מאוד להניח שלא יהיה לה הרבה מה לעשות, היא תצטרך לקבל את זה. עוד תשומת לבכם, כאן בתיקים הללו רשות המיסים נוטה לטעון שבני זוג הם שייכים לאותו תא משפחתי, היא לא אוהבת הפרדה בין בני זוג. אבל יש סוגיה אחרת שאני לא אעריך בה, אבל יש סוגיה אחרת שנוגעת לסעיף 48 א' ה' לחוק לעניין פריסה, ששם האינטרס של רשות המיסים זה לטעון הפוך. כלומר, זה לטעון לגבי בני זוג שבעצם גם אם המקרקעין רשומים על שם, או שאם הם רשומים על שם אחד, זה שייך רק לו בלבד ולא שייך לשני בני הזוג. אני מעיר את תשומת לבכם כי זה אומר שאם יש לכם דיון על הסוגיה הזאת, כדאי לכם לקרוא ולדפדף, אני אשמח מאוד אם בספר, אבל בכל מקום אחר, לא רק בפסיקה ובהוראות המקצועיות שניתנו בהקשר של הסעיף הזה, כלומר סעיף 49ב בפרק 51, אלא להפך. לבדוק את העמדה של רשות המיסים במקרה ההפוך, במקרה שהנטייה שלה היא דווקא לטעון שבני זוג הרכוש שלהם הוא משותף, ואז לעשות שימוש בטענות שלהם שם לצורך הדיון שלכם כאן.
עורך דין אהרונוביץ, שי, כמה זמן עוד יש לי? אסף. אוקיי, כי אנחנו איכשהו קצת בלוז. מה זה? זהו, אין לי? אוקיי, אוקיי, יש לי 5 דקות, מצוין. זה כל מה שאני צריך, תראו, תאמנו מראש, מצוין. טוב, אז 5 דקות, תראו כמה דברים קצרים. המוכר שלנו חייב להיות תושב ישראל, או שאין לו מדינה, או שאין לו דירה במדינת התושבות שלו. איך אפשר להוכיח שאין לו דירה במדינת התושבות שלו? התשובה, אם אנחנו בתור משפטנים נקרא את החוק, נטעה. למה נטעה? כי החוק אמר, תראו, בביטחון רב, לעניין סעיף קטן זה, יראו תושב חוץ כמי שיש לו דירת מגורים במדינה שבה הוא תושב, כל עוד לא המציא אישור משלטונות המס באותה מדינה, כי אין לו דירה כאמור. כלומר, רשות המסים, מלאת איזוז בעת שהיא חוקקה את החוק, אמרה, אדוני, כל עוד אתה לא מביא לנו אישור מהמדינה הזרה שאין לך דירה במדינה שאתה תושב שלה, מבחינתנו יש לך. אבל מה אז התברר? התברר שיש מדינות שלא מוכנות לתת אישור. מה קרה? מפקיד המס הישראלי אומר לנו איזה אישורים לתת, איזה אישורים לא לתת. לא נותנים אישורים, ארצות הברית. יש אנשים ברשות המסים שדרשו להביא אישור מכל אחת מהמדינות בארצות הברית. אמרו האמריקאים, חבר'ה, השתגעתם, עזבו אותנו, לא נותן לכם שום אישור. מנגד יש מדינות אחרות שמוכנות בעד סכום סמלי לתת אישורים גם עבור מדינות אחרות, אוקיי? כלומר, בפועל זה לא עובד. בפועל, למרות מה שכתוב כאן, כתוב כאן, זה חוק במדינת ישראל. כתוב כאן, אם אתה לא מבין לנו אישור מרשות המס במדינה, מחשיבים אותך כאילו יש לך דירה נוספת. התשובה היא לא כך מפני הדברים. בפועל, מתקבלות גם ראיות נסיבתיות. ראיות נסיבתיות, תצהיר של הדודה וכל מיני ראיות. ראוי שיהיו כמובן כבדות משקל יותר, שמוכיחות את זה. הטענה העיקרית שלי, תתקנו את החוק. מה זה? משחק סולמות וחבלים. רחמנא ליצלן על אותו עורך דין שהוא משפטן טוב, והוא קורא את לשון החוק, והוא אומר ללקוח שלו, בצדק מבחינתו, אדוני, אם אין לך אישור, מבחינתנו אתה בעל דירה נוספת, אבל לא כך קורה בפרקטיקה, ראוי לתקן את החוק ולא להשאיר מוקשים מהסוג הזה. תראו, אני רוצה ב2 דקות שנותרו לי להזכיר לכולנו את סעיף 49(ב)(2), שהוא עילת הפטור העיקרית. עילת הפטור למי שברשותו דירה יחידה. להזכיר לנו שכאשר סופרים כמה דירות יש ללקוח, הרי שסעיף 49(ג) קובע חזקה מקלה, שבמסגרתה בחלק מהמקרים מבחינה משפטית פורמלית יש לך עוד דירה, אבל החלקיק הזה לא נספר. לדוגמה, אם החלק שלך בא אינו עולה על שליש. לדוגמה, אם הדירה היא דירת ירושה, שחל עליה סעיף 49(ב)(5). וב-49(ב)(5) אנחנו נסיים. 49(ב)(5) זה אותו סעיף מיוחד שמדבר על מחירה של דירת ירושה. תשימו לב, זה המקרה העיקרי שבו יכול להיות שיש אדם שיש לו יותר מדירה אחת, ובכל זאת הוא יזכה לפטור. מדוע? מכיוון שהדירה הנוספת היא דירת ירושה שהתקבלה מכוח סעיף 49(ב)(5). עכשיו, יש שורה של תנאים מצטברים בשביל 49(ב)(5). קודם כל, קרבה משפחתית מסוימת בינינו לבין המוריש. המוריש צריך להיות בן זוג צאצא, או בן זוג של צאצא. צריך שהמוריש בעת פטירתו יהיה בעלים של דירה יחידה, וצריך שבמועד שאנחנו נמכור את הדירה, אם המוריש היה בחיים, הוא היה זכאי לפטור ממס. עכשיו אנחנו מסיימים בדוגמה הבאה. תארו לכם שיש לנו לקוח שהוא איש מבוגר, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יאריך ימיו בטוב, יש לו 2 דירות מגורים ובת אחת, אוקיי? אם אנחנו לא נעשה כלום, בואו נדמיין אפילו שלבת הזאת אין דירה, למרות שמה שאני אומר זה נכון גם אם יש לה דירה, אבל אם אין לה דירה, אז הדוגמה הזאת היא מובהקת יותר. אם אנחנו לא נעשה כלום, כאשר אותו אדם כדרך כל הארץ ילך לעולמו, הרי האם הוא יהיה זכאי, האם היורשת היחידה שלו תהיה זכאית לפטור של 49(ב)(5), מה התשובה? התשובה היא לא. מדוע? כי כשהוא הלך לעולמו, כמה דירות היו לו? 2 דירות. עכשיו, למה לא לעשות את תכנון המס הכל כך פשוט הבא? בסך הכל להזכיר לאבא עד כמה הוא אוהב את ביתו, ולכן ליום ההולדת לתת לה במתנה את 1 הדירות. עכשיו תשימו לב מה עשינו. עד עכשיו לא הייתה לה בכלל דירה, נניח בדוגמה הזאת, למרות ששוב, הדוגמה הזאת נכונה גם אם יש לה דירה. אבל אם אין לה בכלל דירה, אז עכשיו היא קיבלה במתנה דירה, כמה דירות יש לה? התשובה, יש לה דירה יחידה בינתיים. לאבא
שוב, יאריך ימים, אבל כמה דירות יש לו עכשיו? התשובה היא דירה אחת. ולכן כאשר הוא ייפטר מן העולם, הרי שיחול לגביו סעיף 49ב5. וזה אומר שביתו תוכל באותו יום למכור כמה דירות בפטור ממס? התשובה היא שתיים. התשובה היא שתי דירות, אוקיי? אז הנה לנו תכנון מס מאוד פשוט, הכל כדת וכחוק, שכדאי לכולנו להכיר. רבותיי, תודה רבה לכולם, וכולם מוזמנים לקצת.